RV520 הוא מחשב נייד חדש של סמסונג, שנועד לתת תמורה טובה למחיר, ואולי גם להחליף את המחשב הנייח בבית שלכם. אתם לא טועים, העיצוב שלו באמת מזכיר את האייפון הראשון, וזה אולי לא מאוד מקורי, אבל יש פה איזה חידוש מעניין. והנה המפרט. יחסית למחשב עם מסך בגודל 15.6 אינץ', RV520 הוא מחשב בגודל די נוח ששוקל 2.9 קילוגרם. הציפוי המחורץ מבחוץ מונע הופעה מהירה מדי של שריטות או של טביעות אצבע. המסך הוא בגימור מט, מה שמאפשר לעבוד איתו בנוחות יחסית, גם בתאורה ישירה. תצוגה חדה ואיכותית וגם זווית הצפייה רחבה באופן מפתיע, אם כי הוא יכול להיות קצת יותר בהיר. המקלדת לטעמנו מצוינת. זו מקלדת מלאה שכוללת לוח ספרות. המקשים שלה לא חלקלקים מדי ונוח להקליד עליה. משטח המגע גם הוא מפתיע לטובה. הוא נמצא משמאל ולא באמצע, מה שלדעתנו דווקא משפר את הגישה אליו ותומך במולטי מגע. המכה שמתחתיו קצת רועש כשלוחצים עליו, ואם תשתמשו בו יותר מדי בספרייה, יש סיכוי שתקבלו צעקה מהספרנית. הרמקולים נמצאים מעל המקלדת ונותנים צליל עוצמתי ודי צלול יחסית למחשב נייד. מבחינת חיבורים ויציאות, המחשב כולל כל מה שרק צריך. רוב החיבורים נמצאים בדופן שמאל של המחשב, כשדופן ימין תופס הכונן האופטי וחיבור USB יחיד. עם החומרה החזקה שלו, מספק המחשב של סמסונג ביצועים גבוהים בלי בעיה. תכונה מצוינת שלו היא שמסוגל להתעורר ממצב שינה במהירות מאוד מאוד גבוהה. הנה, תראו. הוא כמובן מנגן וידאו 1080p באופן חלק. במהלך העבודה המחשב שקט מאוד, אבל מתחמם בחלק התחתון שלו. אם מגדירים נכון את פרופיל צריכת החשמל של המחשב, אפשר לקבל זמן סוללה טוב מאוד. בשימוש סטנדרטי הגענו לשעתיים וחצי של עבודה, אבל במצב החסכוני הסוללה שרדה 6 שעות שלמות, שזה בהחלט מצוין. בשורה התחתונה, RV520 של סמסונג בסוס עבודה בעלות סבירה, שמאפשר גם יכולות מולטימדיה כמו צפייה בסרטים ואפילו משחקים מהדור הקודם. אם אתם מחפשים חלופה למחשב השולחני המיושן בבית, המחשב הזה יתאים לכם בהחלט.